את הדשן תן רק בעיתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. זה איזשהו טוויסט למילות שיר מוכר, שזה גם חלומו של כל חקלאי, ואני בטוח שגם רצונה, או תתחבר לזה כל חברת מזון שעוסקת בגידולים, או שצורכת גידולים מהחקלאי. אז שמי אייל, אני מעל 22 שנה עוסק בתחום החקלאות ובתחום התעשייה, ומזה כחצי שנה, קרוב לחצי שנה, מזל, נקרא במזל, יש לי זכות להצטרף לחברת אגריוטי ולנהל אותה. החברה היא חברה צעירה ודינמית. הטכנולוגיה פותחה במעבדות קטיף, שזה בעוטף עזה, על ידי צוות שהוא בעל ידע נרחב, ידע רב, גם בנושא של אופטיקה, בראייה ממוחשבת, וידע רב בתחום האגרונומי. אחד האתגרים הגדולים בעולם זה שניצבים בפנינו, זה איך שומרים על הקשר, או איך עושים את הקשר שבין יבול אופטימלי לרמת דישון מינימלית ונכונה, ושומרים גם על הסביבה. אחת הטענות, או יותר מזה, אחת הבעיות הקשות, זה נושא של עודף דישון, של כמות גדולות של חנקן בקרקע, בישראל במיוחד, הבעיה קשה של עודף של דישון, יש עניין של חלחול למי תהום, בעולם יש עניין גם של, וגם של התפרקות לגזי חממה, וזה אחת מהנקודות שהטכנולוגיה שלנו בעצם באה לתת מענה לנושא הזה. אנחנו בעצם החברה היחידה שבאמצעות טלפון סלולרי, מצלמה של טלפון סלולרי, יודעת לזהות בזמן אמת, באונליין, את רמות החנקן שהצמח צרח, ואני מדגיש ולא הקרקע, ובעצם נותנת המלצה לדישון, אם צריך לדשן ומה לתקן, או שבעצם גם מראה על איזושהי בעייתיות במידה ונתת דשן והצמח לא צרח. אין היום שום דרך לדעת את זה בזמן אמת. הדרך היחידה היום שנהוגה זה לקחת עלים, לקטוף אותם בצורה מדגמית, לשלוח אותם למעבדה, להעביר אותם ייבוש 48 שעות, חינה, גריסה וכו', מיצוי. בדרך כלל זה לוקח כמה ימים טובים, בדרך כלל גם אין זמינות, ובעולם אין זמינות של מעבדות, ובעצם כולם למעשה סומים לעניין הזה של בעצם מה קורה לצמח ומה קורה בקרקע. הטכנולוגיה היא זמינה לכל מגדל, בין אם הוא קטן ובין אם הוא גדול. היא מסוגלת גם להיות מולבשת על רחפנים, בשימוש הרחפן, על ידי מצלמה פשוטה. ועד היום, והוכחנו שאפשר, על ידי שימוש בטכנולוגיה שלנו, אנחנו גם מורידים את תשומות הדשן, במיוחד במדינות שמדשנים שם בעודף, ומגדילים את היבול, ויש לנו ניסיונות מוכחים בהודו, יש לנו ניסיונות מוכחים בסין, וגם בישראל. למעשה, הסנסורים שלנו, אנחנו לא צריכים שום סנסור מלאכותי. מבחינתנו, הצמח הוא הסנסור. אנחנו, הטכנולוגיה שלנו יודעת לדבר ישירות עם הצמח, ויודעת, אני אומר, לקרוא, ויודעת לדעת בעצם מה הצמח צרח. ובעצם איך העיקרון הזה עובד? הטכנולוגיה שלנו היום היא אפליקציה שהיא נוחה מאוד לשימוש. אנחנו למעשה מודדים את רמת הירוק או את רמת הכלורופיל בצמח. מעל 80%, קרוב ל-90% מהחנקן בצמח מגיע מהכלורופיל. יש אחרי עיבוד של הנתונים, למעשה זה בעצם סוג של ראייה ממוחשבת, כולל מה שקוראים לזה machine learning, עם ידע, באינטגרציה עם ידע אגרונומי רב, באלגוריתם, שאלגוריתם שנכתב באופן מיוחד לנושא הזה, ובעצם אנחנו נותנים את, באונליין את כמות הדשן, או את רמת הנוטריאנטים, מרכיבי הדשן בצמח, והאם צריך לדשן ומה. אז הדיוק שלנו מעל 90% בחנקן, וזה הוכח בשישה גידולים, כפי שגם הראיתי בשקף ראשון, בחיטה, בתירס, בעגבניה, בפלפל, בחסה ובגזר. אנחנו יכולים לראות גם התאמה מאוד טובה בין התוצאות של מעבדה לבין התוצאות של הצילום. אנחנו למעשה בכל גידול עושים מאות אנליזות ומול אלפי תמונות. רק לסבר את האוזן, כשאנחנו מדברים לעשות התאמה בין המעבדה למצלמה, אנחנו מדברים על שימוש במספר של בין 5-10 מצלמות, עם כמות גדולה מאוד של תמונות לכל צילום, ובהשוואה לאותו צילום, לאותו צמח, שעושים עליו אנליזה מלאה במעבדה. מה הטכנולוגיות המתחרות? בעצם הטכנולוגיות המתחרות היחידות זה הבדיקה, כפי שאמרתי, בדיקות אנליטיות כימיות,
שזה גם יש חוסר זמינות, גם לוקח זמן, חיישנים, וגם לפי ביומסה שגם זה נותן ברמה חלקית. אני קפוץ הלאה. מה בעצם, מה החיבור שלנו בעצם לתנובה? בפעילות של אגרי-IoT בטכנולוגיה הזאת, אנחנו בעצם, שנייה אחת, דקה אחת, לגבי הצוות, הטכנולוגיה פותחה על ידי פרופסור בן אשר, שהוא למעלה מ-40 שנות ניסיון בתחום האגרונומיה ובתחום הדישון, הוא בעצם האגרונום הראשון מתחום האקדמיה שעבד עם נטפים, ועל ידי דוקטור ארקדי זילברמן, שהוא מומחה לאלקטרואופטיקה ומומחה לראייה ממוחשבת ולבינה מלאכותית. ממש משפט סיום? משפט סיום. התרומה לתנובה, אחד זה הנושא של קיימות, נושא של הסביבה, נושא של הידוק הקשר עם המגדל, גם בתחום הכלכלי, ואנחנו רואים אותנו בעצם עם תנובה גם יוצאים מחוץ לישראל והולכים לסין. בסין הטכנולוגיה הזאת יכולה להיות מאוד מאוד משמעותית, כפי שראינו לפני כשנתיים כשהחברה הוקמה, ובסופו של דבר יש פה גם עניין של חיזוק של המעמד בשרשרת הערך, מהשדה לצלחת, שיש פה בהחלט תרומה מאוד משמעותית, לכל מה שקשור להסתכל על הסביבה, לא רק במפעל ולצרכן עם אריזה מתקלה לו, אלא גם אחורה, אלא מגדל, מעבר לבחירת הזרעים הטובים, ואיך שהוא מגדל, גם לוודא שהוא מדשה נכון, הוא לא מזהם את הקרקע, וגם לא גורם לכך לגזי חממה. תודה רבה. זה אני שם הופך להיות אחריות של כל חברות המזון. תודה. תודה. שאלות? אופ, שאלות? שאלות. אורן, כן. כן, היי. אני מבין שהטכנולוגיה מתמקדת בחנקן. לא, הטכנולוגיה מתמקדת בחנקן אשלגן ופוספט, כשבעצם החנקן הוא המרכיב הכי, נקרא לזה, בעייתי ומהותי, כי חנקן בהשוואה לפוספט ולאשלגן יש לו נטייה לחלחל ויש לו נטייה גם להתפרק מהר, אבל בהחלט אנחנו נותנים גם את רמת האשלגן בצמח וגם את רמת הפוספט כשאנחנו מסתכלים. אוקיי. כן, עוד שאלות. באיזה גידולים כבר הוכחתם את זה? אוקיי, אנחנו הוכחנו את זה בחיטה בחיטה ובטירה זה לשימוש. זאת אומרת, זה מה שאפשר לומר, פלאג אנד פליי, כן, פלאג אנד פליי. הוכחנו את זה גם בעגבניות טירס חסה וגזר. כאן יש פה שיתופי פעולה שאנחנו בעצם, חלק מהם כבר זה לקוחות. אנחנו בשיתוף פעולה עם חיל. חיל בעצם גמרה לעשות פה פיילוטים וניסויים. אנחנו עשינו איתם הרצה עם צוות המחירות שלהם, הרצה מוצלחת בטירס, ונכנסים איתם עכשיו בחורף להרצה של צוות המחירות בארץ ובעוד ובחיטה. התחלנו עם ניר יצחק, מה שנקרא גדש שכן, בגזר, אנחנו עוברים איתם גם לתפוחי אדמה. זאת אומרת, אנחנו הוכחנו בשישה וכרגע אנחנו נכנסים לעוד, כשיש לנו כוונה גם להיכנס לאורז, שיבולת שועל, שעורה וסויה. מה עם גידולים רב שנתיים, גפנים, ענבים? אנחנו עוסקים רק, כרגע אנחנו בירקות ובדגנים, וזה מספיק. לגבי כניסה כבר למטעים, דברים מסוג הזה, זה מצריך, נקרא לזה, צורה קצת אחרת, ולכן אנחנו כרגע גם עושים איזשהו מיקוד. כפי שגם הראיתי, הצוות שלנו הוא צוות, מה שנקרא, מוגבל. ניר גלעד ואסף שיושב פה הם בעצם המייסדים של החברה, והצוות היום הוא שלושה, ואנחנו בעצם כרגע עוסקים בגיוס ולקבל מענקים בשביל גם להגדיל את הצוות וללכת הלאה. עוד שאלות? אוקיי, תודה רבה. תודה רבה.